שלום לכולם ולכולן, בוקר טוב, ערב טוב, ולא משנה מתי אתם צופים במפגשונית הזו, שיהיה לכם ולכולנו כמה שיותר טוב וכמה שיותר מהר. ואם זה יום ההולדת שלך היום, אז יום הולדת שמח, כי בגיל שלכם עדיין חוגגים. לי קוראים שי צבן ואנחנו במפגש מספר אחת. בקורס מבוא למערכות מידע וניהול נתונים, אני אוהב לקרוא לזה אינטרו טו איט, אין קשר לאוכל. IT זה מערכות מידע בלעז. אנחנו נעבוד במפגשים הללו, לא משל היו הרצאה מלאה פול פלג'ד, אנחנו נעבור עליהם כאילו היו מפגשי תמך. מה שאנחנו רוצים לעשות באופן כללי זה לדבר, בעיקר בצורה של שיחה יחסית פתוח בסבבי, על המושגים הכי קריטיים, הכי חשובים, שמעבירים את עיקר המסר בתחום שלנו, של מבוא למערכות מידע מזווית ראייה עסקית, ומשם אנחנו גם נדריך אתכם למערכת המקוונת שבה לומדים, וכן הלאה, לאט ועדין. עכשיו, דבר אחד קטן שחשוב לי לומר, במיוחד כי לפעמים כשמדברים בשיחה, קצת קשה לעקוב, אתה אומר, שי, לא כתבתי, ומה אתה רוצה? אני יצרתי במיוחד תשתית טכנולוגית למארז הפינוקים המשמעותי ביותר שנוצר אי פעם במרכז האקדמי פרס ובכלל. אני קורא לו, והבאתי כאן מיצג להמחשה, לימוד... <laughs> לימודים בשיטת הקפית. <laughs> עכשיו, איך עובדים להם לימודים בשיטת הכפית, גבירותיי ורבותיי? לאט לאט. יש לי השפעות שליליות על בני אדם פה בכיתה, ואיזה מוכר, תופעה מוכרת וידועה. אני ממתין בנחת רוח להתאוששות את בהקשר הזה, בהחלט. עכשיו, שיטת הכפית בגסות רבה אומרת, תראו, יש לכם את ההרצאות איתי, סבבה, זה קל. יש לכם את ההקלטות, סבבה, זה קל, זה כולם, סבבה. יש לכם את האפשרות לפנות אליי, תכף נציג פרטי התקשרות, אם משהו לא מסתדר, לפני או תוך כדי, וזה סבבה, זה קל. יש לכם חומרים באתר, וזה סבבה, זה קל גם, אבל את יודעת מה לא קל? העובדה שאני סיכמתי למענכם בצורה כתובה מפורטת, לא מצגת בולטים אחותי, סיכום מפורט, כמו החברה הטובה ששמחת עליה והבריזה, נניח שהיא לא הבריזה. ולא רק שסיכמתי את כל החומר בצורה מפורטת, תכף תראו, זה עוד לא העליתי לאתר כי הייתה איזו תקלה, אבל אני אדאג לזה, אני אשכרה דאגתי לעבור על הסיכום ולמרקר את מה שהכי חשוב. I did your job. ועכשיו, כל מה שנותר לנו זה להשתמש במארז הכפית הזה כדי להפיק כמה שאפשר ערך מהקורס. לא להילחץ ממנו, לבוא באווירה סבבה, ובעזרת האל, גם להפגיז. זהו, זה כל הכיף שלנו. עכשיו, אנחנו נדבר גם על מערכת הסילה הידועה לאהבה או לפחות אהבה, תלוי את מי שואלים. אני דווקא מאוד אוהב את הקטע הזה, שאנחנו יכולים להתקדם קצת משבוע לשבוע גם בלי התיווך של הדבר הקרינג'י הזה, ו... ניתן לזה משקל מאוד גדול, אני חושב שיהיה נכון לעשות את זה דווקא לקראת סוף המפגש, כשאתם תהיו גמורים מהחפירות שלי, אז אני אעיר אתכם עם תדריך טכני קטן נוסף לגבי המערכת עצמה, אתם מבינים? נשמור על החדות הזאת, נשמור על הפרשיות הזו שלכם, כי כמו נעורים, היא פורחת. לא, אחי, זה נכון ברמות. יש לסטודנטים שלי בערך רבע שעה שהם מתלהבים, ואז הם אומרים, טוב, אבל הוא חופר. אלוהים, חשבתי שזה נגמר, וזה לא מוגבל בזמן העונש הזה. זה כמו לשים ארבע סוכרזית בקפה. נכון, אני מבין אתכם, עניין של מינון. אבל אני אהיה כאן, כפי שאמרתי, בכל דרך ובמגוון אמצעים, כדי שגם מי שהסגנון פחות מתאים לו, יקבל את המענה שלו. אגב, עוד דבר שאני בהרבה מקרים עושה, זה אני מדבר מלא וסבבה ובאווירה טובה, אבל בנקודות, אחי, שבהן אני מדבר על מושג סופר חשוב, שסופר קריטי לעקוב אחריו, אני מאט את קצב הדיבור ואני הופך להיות טיפה יותר מונוטוני, כדי לאפשר לאלו שתודעתם איננה מאפשרת מעקב אחר גווני קול שונים, או אחרי משלב לשוני שהוא מעבר לרמת השכונה, לעקוב אחריי גם. לא, כי יש כאלה. שייקר, מה אתה אומר? מה שאת אומרת? אז לא, אני אדבר גם שכונה. אני הולך להתאים את עצמי, בסדר? אנחנו נעשה פה אינטרוולים. אז אל תתייאשי לי, בסדר? מי פה אחת? מי פה אחת? מי פה אחת? כן. זה הכל, זה הכל. שכנעתי. חבר'ה בבית, מה קרה פה? עוד אירוע? זהו, אני... אחים ועשים, כן, אחים ועשים. שי, יש לך קול של קריין ברכבת וכזה... בסדר, אבל הייתי חייב להדגים רכבת, זה יותר חשוב. סדרי עדיפויות בחיים, אני מצטער. עכשיו... כן, בוא נעשה איזה משהו, אחי. דודה שלי אמרה שהיא תשמע. <אח> יופי. אז אנחנו רוצים לגשת לחומר הכתוב. אגב, אתם בבית, בואו נראה, בינתיים הם בהלם קרב. <אח> אסור להגיד את המילה הזאת, הם בהלם קרב, הם בהלם, לא משנה, אני לא... יש לי הרגלים של דיבור. <אח> מה, מה איתכם בבית? איפה אתם? חיברת <אח> את העודף. כן, כן, חיברתי. אני, אני מקליט מהציוד שלי, אני לא... <אח> שיר, לורן. עמית, כפרי, וואי, רועי כפרי, נדב, עדן, סלין, וואי יש לי שני סלין בסמסטר הזה, זה מדהים. טוב, הם לא עונים לי, מקווה שהכל בסדר. כן, הם איתי על הקו, תודה רבה, רק לוודא. כן. בדיקות. שייק איזה טוב. זהו, אז אנחנו נתחיל לעבוד, חבר'ה, עם התוכן האקדמי. אתם מזכירים לי שבחלק האחרון של המפגש, יהיה לנו קצת uh, סילה, קצת הדרכה טכנית נוספת, כדי לוודא שאנחנו גולדן. כמו בשיר, גולדן בראו. בואו נראה איך זה יעבוד. אז את מוכנה? תוכן מקצועי, חבר'ה? סים פתיח. למה אין לי פה איזו הפקה נורמלית לשים? סם! אוקיי. עכשיו, לא, כי זה... אני אגיד לך... אני אגיד לך, לא, אני אגיד לך מה הבעיה, זה, זה סטרימינג פה. מישהו צריך לשבת ולערוך את הדבר הזה. <expand> זה לא הוגן, שאין, שאין פה עריכות. אתה, אתה, מה הערוץ שלך, אחי? אני חייב לעקוב אחריך. מה הערוץ שלך? מה מה הערוץ שלך ביוטיוב? ערוץ. טוב. לא, יש לי שני אלה, זה, הם שני אלה יוטיוברים, זה מגניב, אני רוצה לעקוב. תן הופה. אני צריך, יש לך את הדבר הזה בקובץ אודיו? טוב, אני רוצה אבל קובץ אודיו, ואז אני אשתף, ואז אני אעשה פתיח. אוקיי, חזרה לעניין. אז מה אנחנו לומדים, בשביל מה נתכנסנו ברגע זה, רגע מאוד מורכב ומעייף? אלה בבית לא מבינים, היה פה איזה אופנוע שחושב שהוא גבר-גבר, עשה לנו איזה ורום ורומי. אני אופנוען, אני אעשה ורום ורומי. כאילו, מעניין מה... כן, אני אעשה ורום ורומי, זה יביא את הבנות. זה יביא את הבנות, הוורום ורומי. אוקיי, סליחה, חזרה לעניין. אנחנו אמרנו את הדבר הנחמד הבא. בשביל מה נתכנסנו? נתכנסנו למבוא למערכות מידע. אבל שועד המבוא למערכות מידע, וכמו שרבים שאלו אותי, ובצדק, מה אתה קשור. אז uh, באמת בואו נשים את הדברים על השולחן. אני לא מהעולם של מערכות מידע, אני מהעולם של ניתוח אינפורמציה, ניתוח מידע עסקי. אני רואה חשבון, אני עושה הערכות שווי, אני עושה אנליטיקות, אני מודד ביצועים פיננסיים, אני בא בחובה עסקי. הניסיון שלי במערכות מידע הוא לא ניסיון שקשור בהכשרה אקדמית, אלא ניסיון שנובע מהיכרות עם מערכות מידע בעסקים והאופן שבו הם שירתו את האנליזות שאני ביצעתי. בהתאם, הקורס הזה לא מיועד לבוא ולהגיד, שמעו, בואו נלמד איך בונים מערכת מידע. לא שהיה אפשר לעשות את זה בחמישה-שישה שיעורים. המטרה פה יחסית פשוטה, ולחלק מכם היא תהיה טריוויאלית, אז תצטרכו לחשוב טוב כמה אתם מבריזים לי, זה לבוא ולהגיד אם אני עובד בארגון מסוים, או שוקל להתמיין למשרה מסוימת, אם ידברו איתי על מערכת ארגונית וישלחו אותי להכשרה במערכת הזאת, או שיהיה לי מישהו שיחפוף אותי איך להשתמש במערכת, כי היא ספציפית לארגון אחים ואחיות, האם אני אדע למה לצפות במערכת הזאת? על אילו סוגי תוצרים היא מדברת? מה סוג האינפורמציה שהיא מספקת ומה היא תורמת לי? או שאני אהיה כמו תוכי כזה, אה, פותחים את המסך הזה, פותחים את המסך הזה, כמו אדם נטול קונטקסט לעולמו. מביא את ההבדל? מבוא למערכות מידע אומר, אני לא מכיר ברמה הפרקטית, אין לי מסקים, אני לא עובד עם מחשב בקורס הזה, זה קורס מושגי, אבל אני כן לומד להבין מה התועלות ומה מאפייני המידע, ואם אני אבין אותם, אז תהליך קליטתי לאותן מערכות יהיה יותר נוח, מה גם שאני מסתובב בעולם שאני יודע על מה מדברים איתי. זה שני ההיבטים שלנו בהקשר הזה, זה מן הסתם גם אומר שהקורס הזה הוא קורס מושגי, אז המבחן הוא מבחן אמריקאי, מילולי, טהור, יפה כמוכם. נדבר על שאלות לקראת סוף הסמסטר, וגם הבחנים שלכם, אפרופו סילה, תכף נדבר, הם אמריקאים קטנים וחמודים. זהו. אז עם הדבר הזה, אתה אומר, אוקיי, שי, אז זה כמו, פעם היה דרמפון, אתם לא מכירים. כן. על דרמפון היה כתוב, זה סוג של שמפו כזה, כתוב עליו סבון ללא סבון. אתה מלמד מבוא למערכות מידע, אבל בלי מחשב, כלומר, לא בצורה ישירה. והנקודה איך אנחנו מתחילים לתקוף את הנושא הזה בצורה שהיא יחסית צורה התכתבותית או מאוד כללית וגינרית. ואני אומר דבר מאוד נחמד, יש לי שאלה בשיט. כן, זה שייקל. אז אנחנו אומרים דבר מאוד יפה. תראה, שייקל, אפרופו. קודם כל, איך אתה רוצה להגדיר מערכות מידע, כי זה כל כך ענק, זה כל כך גדול. מערכות מידע, נו, מערכת מבוססת מחשב שעוזרת לך לקבל החלטה בכל דבר שאתה רוצה. מה להזמין, מה לקנות, לאן לנסוע, תוך כמה זמן נגיע, כמה כסף להביא לחתונה, וואטאבר. אבל רמה אחת מעל היא בעצם לבוא ולהגדיר אולי את סוג המידע והמשמעות שלו בכל מערכת, וזה בעצם יהיה הדיון הראשון שלנו, בסדר? ההתחלה של הקורס נפתחת בזה שאני רוצה להבין רמות שונות של מידע שנאסף לצרכים של ניהול בארגון, בסדר? זה הכיוון הכללי שלי. אם אני יודע את זה, אחרי זה אני יכול לבנות מזה ערך יותר מוסף. חבר'ה, אל תיבהלו, לא כל הקורס הוא כזה טכנוקרטי. בהמשך הדרך כן נדבר על בינה עסקית, על מסחר אלקטרוני, על בינה מלאכותית, יהיה מגניב, אבל אנחנו מתחילים מהתשתית הכי יסודית. ואגב, נדבר לא מעט גם על האפל. רק אומר, אז נזכור אה, את זה, בסדר? טוב. רמות של מידע. חבר'ה, אני הולך לסופר, לא עכשיו, הייתם רוצים, באופן כללי. אני הולך לסופר, אני קונה. יהודה גונבים בדרך כלל, אבל אני אישית ערכי, אני קונה. אם אני קונה בסופר ולא גונב, יוחננוף, אגב, comes to mind, אז אני בדרך כלל צריך לשלם, ואת התשלום אני בדרך כלל עושה בקופה, לרבות בקופות לשירות עצמי, זה לא משנה. אני טוען, כותרת גדולה, זה מי שנורא רוצה, סוגי מערכות מידע, אבל תכף נראה את הסיכום, אבל אני טוען שהקופה הזו בסופר, אפשר להגיד ברמה מסוימת הסוג הכי בסיסי של מערכת מידע, כי בגסות רבה, זה לא לגמרי מדויק, אבל בגסות, היא לא עושה משהו... מדהים ושובר גבולות. היא לא מבצעת אנליטיקות, ניתוחים סופר מתוחכמים על איזה מוצר הכי נמכר ומה, לא. היא קולטת את הנתונים הבסיסיים של המוצר, לפי מכ"ד ועניינים, הגיוני, היא בודקת מה הסכום לתשלום, קולטת את אמצעי התשלום, מוציאה קבלה, כן? חבר'ה, מערכות כאלו שביסודן השאיפה הבסיסית לתעד כל דבר שקורה, כי כשאת מעבירה מוצר בקופה, את יודעת מה קורה? תות. אתה מעביר עוד מוצר, יש לך עוד תות. וכל התותים האלה מתעדים בעצם תיעוד נתונים שמבוצע באחת המערכות הבסיסיות ביותר בהיבט של מערכות מידע, מערכת שנקראת בלטינית TPS. זה השם שלה, מערכת לאיבוד תנועות. אז אנחנו נתחיל ממנה. שי, לא עקבתי. תן לי את זה במשפט אחד ותראה לנו כתוב, אז באהבה, אבל TPS זו המערכת. הבסיסית ביותר היא קולטת ומתעדת מאוד מפורט את כל הנתונים הרלוונטיים, וזה עיקר תפקידה. אחרי זה בונים על זה עוד נתונים, ניתוחים, אבל זה הבסיס, בואו אולי! let's do it together. אז so, קודם כל, course notes. אנחנו קורס, אתם נוטס, אני עולה למעלה. זו מחברת הקורס, דרך אגב, למי שרצה לדעת, הכל מופיע, הכל, אין מה לפספס, גם המנהלות, גם איך לומדים, הכל מופיע פה. על חלק מהדברים אני לא עובר מול המחשב, כי אני רוצה לדבר איתכם כמו חבר בחלק מהסיטואציות, אבל הכל מופיע פה. כן, אני אעלה את זה לאתר, היה לי איזו תקלה, אבל אני אעלה את זה לאתר, פרומיס, מיד אחרי השיעור נטפל בזה. אה... תוסיפו לי עוקבים באינסטגרם, אין לי עוקבים. יש לי בפייסבוק 4,200 חברים, כי אני מבוגר. אינסטגרם, אין לי כלום. אתה מבין עד את כמה אני מבוגר? לא שם קישור לאינסטגרם אפילו. עכשיו, אה... בכל מקרה, כן, בבקשה, אדוני. כאן יש עמוד ריק. למה? משל ללב שלי. בסדר? אז אני עובר לעמוד הבא. אבל אני חייב להשאיר אותו. כולם שואלים למה עמוד ריק. עכשיו, כאן יש מבוא מאוד כללי, בלה בלה בלה, איזה כיף, איזה כיף, ואני מתחיל מיד מהאקשן של המערכת הבסיסית ביותר, בסדר? סוגי מערכות מידע, זו הכותרת באופן עקרוני, הכל יופיע באתר, הכל יופיע קומפלט, אבל הרעיון הבסיסי מתחיל מפה, מערכת TPS. זו המערכת הבסיסית ביותר, אחי, מה היא עושה? מתעדת. מה היא מתעדת? כל דבר בצורה... מפורטת, היא אוספת, שומרת, משנה, כי עושה קצת עבודה, משחזרת נתונים לשלוף, כשהנתונים הם ספציפיים. זה הבסיס ליצירת המידע הארגוני. ככה אני יוצר את הדאטה, את המחסן הגדול הזה של הנתונים בארגון, ששומרים אותם ומסדרים אותם, ואגב, הכי יקר, TPS אלו הם ראשי תיבות של Transaction Processing System, כי את מאבדת תנועות. את לא רק קולטת אותן. אגב, אני תמיד אומר, TPS למערכות מידע זה כמו רסק עגבניות שמן ושום לאימא טריפוליטאית. אתה חייב אותם. זה הרכיב היסודי ביותר לטובת התפקוד של כלל המערכת הארגונית ברמת אינפורמציה. אם אין לך מאיפה לשלוף, אם אין לך איפה לשמור, את הפעילות היומיומית, השגרתית, את כל העסקאות שמבוצעות, עזוב אותך אנליטיקות, עזוב ניתוחים, עזוב מגמות אין לך את הבסיס של הבסיס, לנהל את העסקה הכי פשוטה, להוציא לך קבלה. הנה עכשיו, לא מזמן, שלחו לי מייל. שייקה, לא שלחת קבלה. שלח לך קבלה, כפרה. למה אני יכול לעשות את זה? כי מה יש לי? TPS. יש לי TPS. לא, אחי. אם לא היה לי TPS, הייתי אומר, אוי ואבוי, איפה המידע על העסקה הזאת, אני לא יודע, מה אני אעשה, אני חייב לשלוח לקבלה, יש לי TPS, כל נתון אחי, כל תנועה, כל הכל, כן, ממוחשב אחי, כל ממוחשב שהולך לה מה-TPS אחי, מוציא קבלה, כל תנועה. עכשיו זה לא מספק המלצה ניהולית, ה-TPS בפני עצמו. אבל הוא כן מתעד, הוא כן שומר, עושה בקרה שהכל בסדר. אם אני מוציא חשבונית על סכום הזוי, רציתי להוציא חשבונית, המרכז האקדמי פרס על מיליון דולר, אז המערכת הוציאה לי חי. בסדר? כי עושים גם בקרה שאין שטויות שמוזנות, וכן הלאה, זה חלק ממאפיינים של מערכות כאלה. בסדר? הגיוני. יופי. עכשיו, מישהו רוצה לתת לי איזו דוגמה יפה נוספת על TPS? מערכת כלשהי? חבר'ה, שמתעד את כל דבר שזז בתחום שלה, שזה רעיון כלשהו. מה, סליחה? קומקס של המסחר? אוקיי, בסדר. מה עוד? אני רוצה משהו יותר קלאסי, יותר קל, שאני אבין גם. ביט, אוקיי, ביט, נכון, מה עוד? מה זה ביקום? איפה הם בואנה, תותחית, אתה, כולם פה מביאים לי מערכות מתחת לאדמה. אינטרנט זה קצת רחב. חבר'ה, פשוט, שעון נוכחות, הכי קלאסי. אתה נכנס לעבודה, מדפיס. יוצא מהעבודה, מדפיס. האם צריך לתעד בצורה מדויקת את הכניסה? כן. צריך לתעד בצורה מדויקת את היציאה? כן. צריך לשמור את הנתונים האלה? כן. צריך לחשב על בסיסם כמה שעות לתשלום? כן. אוספת, שומרת, משנה, משחזרת. אוספת, מתי נכנסת? מתי יצאת? שומרת, שומרים את המידע הזה. מעבדים, עושים כל מיני חישובים, מתי נכנסת, מתי יצאת, ומשחזרת. אני רוצה בתור חשב שכר, וואטאבר, איש בקרה, איש מנהל, לבוא ולשלוף את הנתונים האלה. אחלה דוגמה. עכשיו עוד דוגמה למערכת כזאת, למרות שמאחורי הקלעים יש לפעמים עוד דברים, מערכת זימון תורים. כל תור ותור, אני רוצה לבדוק מי הזמין אותו, לאיזה רופא, באיזו שעה, מה הבדיקות המקדימות, מה ההיסטוריה הרפואית, אתם יודעים? יופי. עכשיו, זו מערכת TPS, אחת הבעיות הגדולות היא שבהרבה מקרים כשחבר'ה אומרים TPS, אומרים שי, מה, זהו? זה כל מה שהמערכת עושה? היום הרבה מערכות הן משולבות. כלומר, אחי, יש לך מערכת להנהלת חשבונות, אבל היא גם יודעת לעשות לך ניתוח, מה אתה מוכר הכי הרבה, איפה אולי תיתן מבצע, היום הדברים הם הרבה יותר מתקדמים. אבל לטובת ההבנה היסודית, אני אומר, כל חברה, מתחילה או רוב החברות את מאגר הנתונים שלהן עם מערכת שתדע לעקוב אחרי כל עסקה מבוצעת וזה בגדול TPS במגוון ההקשרים. אם בגסות זה בסדר, זה לא צריך להיות ברור מאה אחוז, אבל בגסות רבה הרעיון מסתדר, אז אחד הדברים החשובים הבאים הוא הנושא של מערכות MIS. עכשיו עד ה-MIS הם היס, רובנו נעבוד איתם בחיים שלנו, כי רובנו כאן, רובכם כאן, כן? אני כבר לא, אני כבר סוס מת. אבל אתם תהיו מנהלים ומנהלות. ובתור מנהלים ומנהלות, אתם תצטרכו במסגרת עבודתכם להוציא נתונים כדי לקבל החלטה ניהולית. מה זה החלטה ניהולית? לא יודע, אחי. כמה מלאי להזמין? כמה שעות נוספות להחזיק את הנציגים ולטחון להם את רבי, כי יש עומס שיחות עד שהם מתעלפים על השולחן עם ריר. אתה מי היה נציג ומכיר את זה? לא? עכשיו, אם אנחנו רוצים, חבר'ה, לזהות ולנתח את המרצים הכי טובים במרכז האקדמי פרס כדי לקדם אותם, אני צריך מידע ניהולי. אני צריך משהו נכון, אבל אני רוצה בהרבה מקרים, וזה מה שעושים במערכות האלה, שיהיה איזשהו תהליך סטטיסטי על המשוב הזה, שיוציא דוח כזה, מסכם, הוא יראה לך איך הוא היה גם לפי סמסטרים, זה משהו חכם, זה לא רק לקבל את הטפסים של המשוב של כל סטודנט, הכוונה. נכון, נכון, אבל זה כבר בגדול התהליך, מבחינת החשיבה, כן, לאו דווקא המערכת. של MIS מבחינתנו. אז בואו נראה את זה גם בצורה הכתובה. מערכת MIS, ריגרדלס לטכנולוגיה מאחוריה ווובית וכאלה, היא מערכת שנועדה הנה הגבר גבר שלנו, ממש הטסטוסטרון הכי נוטף, הוא תמכור את זה בצנצנת, כפרה תמכור, תמכור בצנצנת לקופות חולים. מערכת MIS, לא, כי גדלתי עם כאלה באור יהודה, עזבו, זה לא... מערכת MIS, זו מערכת שמספקת למנהלות ומנהלים, וכשאני אומר מנהלי ביניים, הכוונה, בגסות שאנחנו מדברים עליה, זה לא מנכ״ל או סמנכ״לית או מנכ״לית או מנכ״ל, זה לא הקטע. זה ניהול שוטף, ניהול מחלקה, ניהול סניף, דברים כאלה. עכשיו, בעוד שמערכת TPS, וזה חשוב, מתמקדת בצד של איסוף הנתונים, קליטה, בקרה וכולי, MIS מתמקדת בלתת אינפורמציה שהיא יותר מוכוונת, אינפורמציה שהיא ייעודית. לא סתם אינפורמציה כללית, תוציא לי דוח של שעות, אלא משהו מאוד ייעודי, תגיד לי מה המוצר הכי נמכר, או תספר לי מי המרצה הכי טוב ואיך הוא השתנה, או תראה לי את כל השינוי בלקוחות שהם בחריגה בחשבון הבנק, או תוציא לי רשימה של הספקים שהיא כזו וכזו. ובגסות רבה, המושגים שמקובל לדבר עליהם בהקשר הזה הם דוחות, סיכומים, חתכים, כך זה נקרא, כמו כמה מכירות היו בכל סמיף, תוציא לי. אה, מה היו המוצרים הנמכרים ביותר? זה חיתוך מאוד ספציפי, לא סיכום כללי של סרטי הקופה. אילו מבצעים עזרו לקדם את המכירות יותר ויותר? כמה מלאי להזמין, שזה הכי הגיוני. אני יכול אשכרה להגיד, תוציא לי דוח פריטים, והמערכת אשכרה יכולה להוציא לי גם דוח פריטים מהמחסן. וגם יכולה לסמן לי, כי זה מאוד פשוט, נניח בצהוב או באדום, את אותם פריטים שלפי הנתונים במערכת הם לקראת סיום והביקוש להם גבוה. אפשר לעשות הרבה דברים. עכשיו, הכל חשוב לצרכים של קבלת החלטות ניהוליות שוטפות, וקראתי לזה ביום-יום, אבל הכוונה היא גם על בסיס חודשי או שבועי, כן? כשאתה בא לעבודה כל בוקר, בדרך כלל למה אתה ניגש? ל-MIS. אתה רוצה לקבל נתונים, מה עושים היום, מה המשימות הדחופות, דברים כאלה. עכשיו ה-MIS הזה, בגלל שהוא נשען או מיועד לקבלת החלטות שוטפות, תפעוליות, פנימיות, אז הוא שואב נתונים מ-TPS, בסדר? כך זה עובד. בלי תשתית אין לך מוצר. אתה לא יכול לשים את הקצפת ואז את העוגה, או קצפת בלי עוגה. מה, מה אתם, ישמנים? שמים קודם את הבסיס ואז את הקצפת. את הבסיס שלנו זה TPS, בסדר? על זה אתה שם רוטף עגבניות, בסדר? בינה, מוצרלה, אפשר קצת זיתים, טעים ממש. אבל את לא יכולה להגיד, לא שי, אני שותה רוטב פיצה עם קש, אל תגידי לי את זה. האם היס חייב להישען ולהיתמך בבסיס נתונים יסודי שאותו הוא מנתח ועל בסיסו הוא מפיק את עוצרי המידע שלו? אוקיי? Okay? עכשיו, בהרבה מקרים, אגב, תיאורטית, כן, ה-TPS הזה יכול להיות מערכת אחרת. יכול להיות ש-MIS יודע להתחבר למערכת הנהלת חשבונות ולעשות איתה דברים. אבל עוד נגיע לשם. אז שנייה אחת, שי, אתה מדבר מלא, אנחנו רוצים לך שני דברים. תחדד, תקצר, ותתרגל. זה מה שאנחנו רוצים ממך. אז אני אגשים את שתי המשאלות הללו, ואז תישאר לכם עוד משאלה אחת ואני חוזר לבקבוק, זה שתדעו. אבל המשאלה הראשונה אומרת, TPS זה לא מחליף את כל מה שכתוב, אבל הכי בסיסי זה לתיעוד מפורט. זה הכי בסיסי שאני יכול להגיד את זה למי שלא עקב אחריי. MIS זה דוחות, מידע מסוכם, מידע מנותח, לקבל החלטות שוטפות. שוב, הכל כתוב במגוון וריאציות, אבל בהרבה מקרים מאבדים אותי, איך שתדעו, זה מתעד, זה דוחות לניהול שוטף. סבבי. עכשיו את אומרת לי שייקוני. דיברת איתי על הבחור שמתעד, TPS, דיברת איתי על הבחור שמוציא דוחות שוטפים, MIS, אבל אתה אמרת גם עוד משהו. אמרת שבגסות רבה בהכללות שאותן אתה עושה, שהן לעולם תהיינה הכללות, כי היום הרבה מערכות הן כלים שלובים, ה-MIS מיועד לניהול ביניים ולהחלטות שוטפות. מה לגבי החלטות שאינן שוטפות, יקירה? מה לגבי החלטות שהן אסטרטגיות, שיכולות להשפיע על הניתוב הכוללני של ניתוב הספינה הארגונית? מה קורה במצב כזה? אם אני המרכז האקדמי פרס, ואני שוקל לצאת בתוכנית תואר פלוס, ולפמפם לכם אותה בפרסומות עד שיצא מהאוזניים, זו רבותיי החלטה אסטרטגית, כי גם אם כן וגם אם לא, היא עשויה להשפיע על סך הכל המתעניינים בתואר לאור ההזדמנות התעסוקתית המקצועית הייחודית שהוא מעניק וזה עולה הרבה כסף גם ברמת תקציב פרסום, גם ברמת פיתוח התוכנית, גם ברמת ההסמכות והתקשוב וכן הלאה. החלטה כזו אח יקר היא החלטה אסטרטגית. זו לא החלטה שצוות המרצים או ראש החוג בא והחליט עליה. זה ברמת ההנהלה, ברמת נשיא, ברמת מייסדת, ברמת, ברמת רקטור, זה הכיוון. עכשיו הנקודה היא כאן בקורס, היא לא על מהי החלטה אסטרטגית, זה לא קורס בקבלת החלטות. השאלה היא, איזה סוג מידע אני צריך כדי לקבל החלטה אסטרטגית? כי אמרנו, תפעול שוטף זה TPS מפורט, ניהול בסיסי זה MIS, לקחת את המידע הפנימי ופשוט לסדר אותו בצורה שתתמוך יותר בהחלטות שעל הפרק. אבל ESS, בהיותה המערכת השלישית, המיועדת לניהול בכיר, להחלטות אסטרטגיות שמשפיעות על החברה לאורך זמן, אז הטענה הבסיסית זה שהיא, בהרבה מקרים, תצטרך לשלב בין מידע פנימי לבין מידע חיצוני. בבקשה, אני איתך. אינדיבידואלית, מצוין. מערכת TSS צריכה לקחת נתונים, אוי, איזה כף מזעזע. גם מתוך הארגון וגם מחוצה לו. למה מתוך הארגון? goes without saying. זה יכול לעבור דרך המסננת של TPS או של e MIS, תלוי בהקשר. הנקודה ב-ESS זה שלצד הישענותה על מאגרי המידע הארגוניים, כי מן הסתם צריך לקבל החלטה בארגון, בהרבה מקרים צריך לשלב מידע חיצוני. סתם דוגמה, אני מוסד אקדמי ואני שוקל לפתוח תוכנית לימודים חדשה. תואר ראשון בחרטטנות. השאלה הראשונה שלי תהיה, רגע, כמה מוסדות אקדמיים אחרים מציעים תואר כזה באזור שלי? כמה סטודנטים מדברים על זה שהם רוצים ללמוד תואר בחרטטנות וכן הלאה? עכשיו, השאלה הגדולה תהיה, שי, תעצור. TPS זה מידע שהחברה מתעדת מול הלקוח, מאוד ברור מאיפה הוא בא. MIS לוקח מידע מה-TPS, מאוד ברור מאיפה המידע בא. ESS, אתה אומר, לוקח מידע מהארגון אין בעיה, אבל מאיפה הוא ייקח מידע מחוץ לארגון? זה כבר תהליך מורכב. העולם של ביג דאטה ועולם של קריאת נתונים, זה נקרא דאטה מיינינג, עוסק בזה. לא אני. אבל בעיקרון אני יכול להגיד לכם, וזה קטע די מטורף שאני שמעתי על זה יחסית לפני כמה שנים, זה היה בשבילי אור ברווז, אני אשכרה יכול לסקור מתכנת, ואפילו לא בעלות גבוהה מדי, והוא מסוגל, למשל, לרוץ. על כל הרשתות החברתיות, כמובן מה שפתוח, ולבדוק כמה פעמים אזכרו את המותג שי צבן, והוא יכול לנתח בכלים של בינה מלאכותית לפי מילות מפתח, כמה אזכורים היו חיובים וכמה שליליים. ואז אני יכול, חוץ מלהסתמך על סקר הוראה שממלאים שני סטודנטים ורבע בקושי, ביום טוב, לקבל מידע על אשכרה מה חושבים עליי בראייה רחבה. אנשים חיצוניים, זה מטורף. עכשיו, גם זה לא מושלם, כי המידע לא תמיד נקי, ובוטים, וכן הלאה, אבל ברעיון, לאט-לאט אנחנו מתקדמים לעולם, שבו גם חברות עסקיות, אמיתיות, רציניות, מסוגלות לאסוף מידע מבחוץ, ולבצע עליו תהליכי בקרה, שיאפשרו להשתמש בו, למרות המורכבות של הדבר. אגב, עוד דוגמה אחרונה ברמה הפרקטית, ואנחנו נראה תרגול קצת. יש חברה שנקראת בלנדר. מכירים אותה? כן. מה היא עושה חברת בלנדר? בלנדרים. מה היא עושה בלנדר? אה, הרטטתם אותי. אתם לא מכירים את בלנדר. תפתח לי בהפקה בבקשה את בלנדר. ג'ימי, שים לי... זה האסיסטנט של ג'ו רוגן. ג'ימי, תעלה לי את ה... אתה רואה את הפודקאסט? ברור. אתה יכול לפתוח לי את הבלנדר? בשמחה. לא, באמת. אני אבל לא לא תכף נתייחס, בואי רק נסיים את המשפט. לא, לא, זה טוב שאת אומרת, אבל שנייה, תכף אני אתייחס, אני רק... או, בלנדר היא חברה להשקעות. מה שקורה בבלנדר, שהיא נותנת הלוואות לאנשים. עכשיו, אם אני ניגש לחברת בלנדר ואני רוצה לקחת הלוואה, במקום לקחת ממך סתם תלושי משכורת וכאלה? אז היא אשכרה מסוגלת להשתמש במידע שמופיע ברשתות החברתיות שלך, בפרופיל הפייסבוק וכן הלאה, והיא מנתחת נתונים לטובת החיתום, למתן האשראי, גם על זה, שזה די מדהים. תחשבי שפעם היית יכולה לקחת הלוואה רק עם תלושי משכורת ומלא מסמכים, והיום איסוף המידע יכול להתבצע גם באמצעות כלים חיצוניים. לא רע, אז הם יצטרכו מידע אחר. אני לא יודע בדיוק איך הם עוברים את תהליך החיתום, אין לי גישה לאלגוריתם. אבל ברעיון, העובדה שהם מסוגלים לעשות את זה ונשענים על זה וברמת מובהקות סטטיסטית מספקת, זה מדהים בעיניי. עכשיו, לגבי השאלה שלך, אני אנסה לרגע להמחיש את זה בצורה קצרה ותגידי לי, כי ככה רק את הדברים העיקריים, כן? שלא נלך לאיבוד ביחד. מה שאמרנו בינתיים זה שמערכות מידע בארגונים, סוג של תוכנות שאוספות מידע על הארגון, זה דבר מורכב. וכשזה דבר מורכב, אני רוצה לעשות איתו סדר. ולהגיד איזה סוגים יש. ואז אמרתי, מעבר לכל התיאור המפורט פה, שיש לי שלושה סוגים עיקריים של מערכות מידע בארגון בינתיים. הסוג הראשון, תוכנות שאוספות מידע על הארגון. באפליקציה בתוך המחשב? אפשר להגיד ברמה מסוימת, כן. אבל זה מערכות בתוך החברה עצמה, והן אוספות מידע על הארגון, אוספות מידע על העסקאות, סליחה? כמו חילנת, נכון, <חילה> כמו הנהלת חשבונות, <חילה> נכון, <חילה> מערכת הזמנות. ואז אמרתי שכשאנחנו מדברים על מערכות כאלה, כמו חילנת, אבל גם כמו אחרות, אנחנו נוהגים לחלק אותן לשלושה סוגים. מערכת אחת, היא נקראת TPS, אבל זו המערכת הבסיסית, היא רק מתעדת את הנתונים. מה זאת אומרת? תחשבי אולי אם אני מדבר במושגים של מערכת חילנט, יש שם את האפשרות הזאת של להגדיר ימי חופש וניצול ימי חופש? זה דבר שלך, כן. נכון. אז אני מסוגל בתוך המערכת לבוא ואשכרה לומר, כאן נעדרתי, פה נעדרתי, והמערכת יודעת לקלוט את זה, לשמור את זה, לשחזר את זה אם אני רוצה לדעת מה יתרה וכן הלאה. אז זו דוגמה למערכת שברמה מסוימת מתנהגת כ-TPS, זו ההגדרה. כי כל נתון, כל יום חופש, כל אירוע מיוחד, כל תוספת שכר, הכל מתועד. זה TPS. הוא מתעד כל שינוי וכל תנועה. מערכת אמייס לעומת זאת, שחילן את האמת מייצגת גם אותה, אבל בגדול, זו מערכת שלוקחת את הנתונים שנאספו במערכת הבסיסית, ומוציאה מהם מידע שעוזר לקבל החלטה. למשל, אם אני מנהל כוח אדם בארגון, אני רוצה לדעת כמה עובדים נמצאים במינוס ימי חופש, או כמה עובדים קיבלו הערכה שלילית, או את מי לשלוח להשתלמות או הדרכה, אני לא באמת יודע כי אני לא מהעולם הזה, כן? אז אני יכול להוציא את המידע הזה, מידע ניהולי, שעוזר למנהל, לא רק מתעד או לחשב השכר, ממש כמנהל אני יכול להבין מה קרה. וזה MIS בגסות. והרמה הכי גבוהה נקראת ESS. ומה ESS עושה, חבר'ה? היא עוזרת למנכ״ל או סמנכ״ל. היא עוזרת לגורמים שרוצים לקבל החלטה, החלטה אסטרטגית לטווח ארוך. את זה... הכי קשה להבין, ולכן על המערכת הזו אנחנו גם נדבר הרבה בשיעור הבא. אבל באופן כללי אנחנו אומרים, אם אני באמת רוצה לקבל החלטה גדולה, שמשפיעה על כל הארגון, כמו להתחיל לייצר מוצר חדש, להמציא מכונית אוטונומית או וואטאבר, אני כנראה צריך כדי לקבל החלטה לא רק מידע מבפנים, אלא גם להבין מה קורה בחוץ, תחרות וכן הלאה, וזה מה ש-ESS עוזרת בו. בסדר? בגדול. עכשיו, כמובן, כתבתי פה הרבה, כי נתתי דוגמאות וכן הלאה, אבל זה התהליך הבסיסי. עכשיו, השעה אצלנו 12 ו-30? כן. Okay. מה זה אומר? מתי התחלנו? Okay. רב 12. נבהלתי, לא, נבהלתי לרגע. Okay. זהו, לקחתם הפסקה בשיעור הקודם, הרגילו אתכם לטוב? Okay. Okay. הוא okay. נתן שמונה דקות או לא? אני רוצה לדעת אם חרטטו אותי בשיטה הקודמת. נתן? הוא רצה להחליט את הדף. לא, שעה וחצי כולה. אז אוקיי, עכשיו, אם הרגילו אתכם להפסקה, לפחות היום, אנחנו ניקח עשר דקות הפסקה, וכאשר נחזור אנחנו רק נתרגל, ואז נראה יחד מה הובן יותר ומה פחות. דנקה. תגידי ז'ידי. ג'ידי. וואי, תראי, בלוני, בואי נשים נשא שני בלונים. ג'ידי. רגע, חכי, בואי עוד פעם. קח קר שנייה וחכי. רואים אותנו, הוא מבין כן, זה גם איפה הקלטה. חכי? ז'י דיל. זה בואו נתחיל. ז'י דיל. ברוסית. אני חושב שהפסקות בלימודים זה פיקציה. אתה חושב שאתה יוצא רענן, אתה יוצא טוען את החופש, גודעים לך אותו עוד פעם. אתה מבין? הוא אומר כאילו, יואו, אחי, היה לי גשם, מה גשם, היה לי דשא, היה לי אור, היה לי בני אדם, היה לי דיבור שלא כולל רק את מילת המפתח, ז'ידיל. ולפתע חזרתי אליך. נכון? זה נורא עצוב לחזור אליי, זה לא כיף. ואנחנו שורדים את זה יחד. אוקיי, אז זה מה שנעשה, ואנחנו פועלים לטובת תרגול יפה. בואו נתרגל ונראה מה הבנו, ומה שלא הבנו, נראה איך לחזק. התרגול שאותו נבצע כעת למענכם, הוא תרגול שדי מזכיר ברמה שלו, את התרגול שיהיה לכם בתוך מערכת הסילה, So don't you worry no more. מה זאת אומרת שהי תתרגל איתנו דברים דומים לבחנים? כן, כדי לסייע לכם, שלא תהיו נקניקיות. עכשיו קודם כל, כאן אני כללתי הרבה מאוד דוגמאות נוספות, והנה השאלה הראשונה. Welcome. Yes. לפניכם מספר טענות. טענה אחת אומרת, מערכת TPS היא מערכת המאפשרת החלפה ותיעוד ישיר של אינפורמציה בין צדדים. עכשיו השאלה הגדולה היא, שייקה, עצור שנייה, TPS אמרת המערכת הכי בסיסית, ולתעד זה אומר לרשום כל דבר. אז כן, TPS היא מתעדת, מתעדת אינפורמציה, מתעדת, דיברנו קצת ביחד בינינו, ימי חופשה, ימי מחלה כאלה, היא מתעדת, היא רושמת. אבל, שואל את עצמו התלמיד הנבון, למה אתה מתכוון כשאתה אומר, החלפה, שועד ההחלפה? טענה שלי היא ברורה, אחים יקרים, כשאני, כמו ג'ימי, הולך וקונה מוצר ברשת, אז סביר להניח, שאני נותן אינפורמציה על איזה מוצר אני רוצה, והמערכת נותנת לי אינפורמציה מתי המוצר יגיע, ואני נותן לה אינפורמציה איפה אני גר, והיא מחזירה לי אינפורמציה תוך כמה זמן המשלוח, ואני נותן לה אינפורמציה מה אמצעי התשלום, והיא נותנת לי אינפורמציה מה הקבלה, כן, בקיצור, גם אם לא עקבתם אחריי באופן מלא, גייז, אני מקווה שברור לכם שבתהליך ההתקשרות בעסקה והפירוט שלה יש החלפת אינפורמציה. אני בא ואומר לך מה אני צריך וכולי, את אומרת לי הנה הנתונים, הנה הקבלה, יש כאן החלפה של מידע, לכך הכוונה. ובהתאם אומרת שירה, שייקה, זה נראה לי TPSC. TPS זה מתעד הכל, והוא עושה את זה בצורה מאוד מאוד מדויקת ומאוד מלאה. כי אתה לא יכול לתעד עסקה, אחי, עם אדם ספציפי, עם לקוח ספציפי, עם עובד ספציפי, חצי קלאץ'. אתה רוצה להיות מדויק ולעקוב אחר הדברים כהווייתם. טוב, אז טענה אחת נכונה, יש תיעוד מידע בין הצדדים, זה TPS בגדול, הוא לא מנהל שום דבר, הוא מתעד בגסות. לדין, זה בין המערכת לבינך. מערכת לבינך, או הלקוח ואת. טענה שתיים, מערכת TPS היא מערכת ניהולית. הפסקתי לקרוא, בסדר? זה כמו שאני אומר, מרצה למבוא למערכות מידע הוא מרצה מעניין. מיד פסלת את ההגל. יש דברים שהם לא הולכים ביחד. מערכת TPS כהגדרתה לא אמורה לנהל, היא אמורה לתעד. ולמרות שישנן מערכות משולבות, בשלב הזה של הקורס, אנו מתמקדים בהפרדה ביניהן. אז האם מערכת TPS היא ניהולית? לא, נכון, יותם? יותם קוראים לך? ניחשתי את השם. זה קרוב? נועה. זה קרוב, היותם, נועה, המשקל. משקל, אותו משקל, נועה. יותם. פה. אז נועה אומרת, שייקה, גם לי לא נראה שניהול, זה TPS. טוב, שטענה שלוש אולי נכונה, נועה זה בשבילך, מערכת MIS היא מערכת שדואגת, היא דואגת לתיעוד תקין של כל עסקה בבסיס נתונים ארגוניים, זה התפקיד שלה, כל עסקה שמגיעה, אני מתעד אותה, למה? כי אני MIS. This is what I do, this is how I roll, אני אוהב לתעד, אני MIS. מה דעתך על ההיגד הזה? MIS מתעד? או מישהו אחר. לא, PPS, זה לא כל מה שהיא רוצה. זה חלק ממה ש... MIS לא אמורה לתעד, MIS אמורה להוציא פריטים או דוחות ניהוליים. ולכן, אבל מה אכפת לי כל עוד ידעת שזה שגוי, אנחנו גולדן, כמו בשיר. כאן כמובן פירטתי... בוודאי. אנחנו הגדרנו MIS בתור מערכת שהיא ניהולית. ‫והיא מערכת ניהולית, היא לא עוסקת בתיעוד. מה שהיא עושה זה לוקחת את המידע שכבר תועד וקיים, והיא מפיקה על בסיסו את הדוחות הניהוליים, בסדר? היא נשענת על מידע שהוא TPS, אבל היא לא דואגת לתעד בעצמה, בסדר? אוקיי. Okay. אז זאת לא מערכת משוטרדת, זה בעצם שילוב של שתי מערכות, TPS ו-MIS. MIS שואבת נתונים ועושה עליהם עיבוד יותר מתוחכם לפי הגדרת המטרות של ההנהלה, כן, כן. אבל היא לא מתעדת. אם נכנסת עסקה בגדול, זה לא יהיה נכון ברמת תהליך המידע, או לא מדויק לפחות, להגיד תתעד את זה ב-MIS. לא, no, תדייק, תתעד את זה ב-TPS, ומשם אולי זה יעבור הלאה, בסדר? אוקיי. Okay. אז אם אתם בסדר, ואתם גולדן, כמו בשיר. Go on the ground, חבר'ה זה שם, והוא פר. אוקיי. שאלה שתיים. אתם מכירים את השיר גולדן בראון? זה מאוד קלאסי. נושא עושים... קלאס. לכם בהפסקה, כן. שיר, <laughs> שיר קלאסי. <laughs> מה, אתם מסיימים את היום <laughs> אחריי? <laughs> לא נכון. <laughs> אז בואו נשאר כאן עד שזה חמש. מה, נעשה מסיבות, נזמין אוכל, מה, עד שנפגשים פעם בשבועיים, לא חבל? לא חבל? בואו, אולי נעשה אנבוקסינג לפיצה. אתה ואני, לא, זה יעבוד טוב, אחי, אתה ואני נעבוד טוב. תחשוב על זה, תחשוב על זה, תחשוב. עכשיו, סליחה, שאלה שתיים. מערכת TPS רלוונטית בין היתר ליישומים הבאים. והשאלה אילו. א' אומר ש-TPS מתעד ומבצע מעקב ובקרה אחרי נתוני עסקאות. זה מאוד מעצבן אותי. שי, מה מעקב? מה בקרה? על מה אתם מדבר איתי? Yeah. או, בהקשר הזה אני רוצה, לפני שאנחנו מאשרים את הטענה, לומר שני דברים באופן כללי לגבי אופן הלמידה, אוקיי? Okay? קודם כל, כשאני עובר על החומרים, כמו שאתם רואים, זה קצת חופר, אני לא קורא את כל המחברת, אני עובר על הדברים הכי חשובים. הדברים שמי שמבין עניין והוא בקונטקסט, יכול להסיק מהם את ההיגיון הכללי. אני לגמרי מבין שיש מביניכם חבר'ה, ולא אכפת לי אם זה מקשיי שפה, או מאתגרי ריכוז, או מכל בעיה אחרת, שלפעמים אולי מרגישים, אני לא יודע, אולי אני מדבר באוויר, אבל חשוב לי להזדהות, שייקה וואלה. לי לא היה ברור המעקב והבקרה הזה, מתוך מה שלימדת עד כה. אז כאן מאוד חשוב לומר, שכשאתם לומדים לבחינה בעיקר, אתם עוברים על כל המחברת, כי בדרך כלל, גם הדוגמאות הקצת יותר כלליות, שאני מדלג עליהן, כי אני אומר, אני לא רוצה לחפור, בוא ניגש לעיקר, זה דברים שמאוד עוזרים למי שמרגיש שהמסקנות שלו קצת לא מתיישרות, בסדר? אז זה לא מאוד ארוך, לא מאוד מייגע, שווה גם בבית להעיף מבט על יתר הדוגמאות שאני כותב למענכם בסיכום, כדי לחדד אם יש משהו לא מובן. זה דבר אחד. דבר שני, ועוד תכף נדבר עליו, לגבי סילה. מי שלומד את הסרטונים במערכת הסילה, שתכף ניכנס אליה ביחד, הוא סגור על הבחנים. אתם מבינים? יש הבדל. הבחנים עצמם... צריך להיכנס למערכת, תכף נעשה את זה, נעשה את זה ביחד, נלמד את מה שכתוב בסרטונים טוב, בבחנים נצליח בעזרת השם. לקראת המבחן צריך לעבור על כל המחברת, לוודא שהכל סגור גם. בכל מקרה, א' נכון, והסיבה לכך היא כזו. קודם כל TPS מתעדת, הגיוני, היא רושמת את הדברים, כמה חופשה, כמה חלה, רושמת. זה שאני אומר מעקב ובקרה, זה שמן הסתם אני צריך לדעת איפה נמצא הנתון הזה? כלומר, אם יש משלוח, אני לא רוצה לעקוב אחריו, לדעת איפה זה נמצא בדרך? יש מעקב, יש בקרה, זו המשמעות. וכמובן שאם אני רוצה לעשות את זה בצורה ראויה, זה חלק מהעניין. תוציא את הנתון, מה לגבי הלקוח ההוא וההוא? תוציא לי שנייה, אני רוצה את המידע עליו, בקרה, מעקב, לבדוק. מזעור טעויות בתהליך. זה מאוד מעניין. הרבה אומרים לי לא. ואני אומר את הדבר המאוד נחמד הבא. אם מערכת מתעדת כל נתון וכל עסקה, ודרך התיעוד הזה נוצר בסיס המידע הכי חיוני של הארגון, האם אני לא ארצה שיהיה איזשהו מנגנון שמוודא שלא עשיתי שטויות? למשל, נניח שבאתי לקנות מוצרים לאיזשהו ארגון במערכת רכש, בסדר? ובמקום להזין תשעה גלילי נייר טואלט, נלחץ לי האפץ, הזנתי תשעה מיליון. האם אני מצפה שהמערכת תאשר את זה אוטומטית כי זה לא משנה? אני אומר לא. המערכת צריכה להקפיץ לי סוג של בקרה. שים לב, הזמנת יותר מדי. זו המשמעות של למזער טעויות. או דוגמה קצת אחרת. אני, אני מת מרעב, לכן הם לב, אתם לא אוכלים איתי, אתם הולכים הביתה, אני נשאר פה כמו מסכן, אבל אני אזמין מוולט. כשאני אזמין מוולט, בהגדרה, הוא ישאל איפה אתה גר. אם אני אגיד לו, אני גר בתל חצילים, אני מצפה שהוא יגיד לי, אח שלי, אין דבר כזה תל חצילים. אני לא רוצה שהוא יתחיל לשלוח את השליח ולהגיד, להסתובב, לך תחפש את תל חצילים. כלומר, אם יש לי מערכת שבאמת צריכה לקלוט הרבה מאוד נתונים, אני מאוד אשמח, ובטח שבמערכות במחשב, קל יחסית לעשות את זה, לייצר מנגנונים שיבטיחו או שיקטינו את מספר הטעויות כתוצאה מהקלדה שגויה, רישום שגויה, העברת נתונים לא נכונה וכן הלאה. סליחה? נכון, כמו בגוגל, נכון. נכון, או שאני אומר... נכון, או שאני רוצה בווייז לנסוע לאכול אה, חומוס בדמשק, והוא אומר לי, תשמע, לא נראה לי חכם היום, בסדר? או אני רוצה שיהיו טעויות. עכשיו, מאותו עניין, כי זה נובע מאותו מקום, יש כאן עוד שני היגדים קטנים. האחד מדבר על שמירה על מהימנות המידע, והשני על שלמות המידע. מה זה אומר, שייקוני היקר? מהימנות המידע בגסות רבה? זה עד כמה המידע הוא אמין, נכין, תקין, נכון, נמצאתי מילה חדשה. אם אתה תקין ונכון, אתה נכין, אחי. אז מהימנות המידע, אתה רוצה שהמידע יהיה אמין, תואם, כן, אז הוא מוקלט כמו סוס. ואתה רוצה גם שתהיה שמירה על שלמות המידע. אתם יודעים מה זה שלמות? שכל המידע מתועד, כולל הכול. אתה לא יכול להגיד, אני מזמין אבל אני לא נותן לך פרטי אשראי. לא. כל המידע יהיה קומפלט, וגם, וגם, שאם קורית איזושהי תקלה, שומרים על המידע שלם. יש בהרבה מקרים גיבויים או כל מיני מנגנונים כאלה, כי אתה לא רוצה, למשל, שאתה נכנס לחשבון הבנק שלך וחצי מהשורות מחוקות, כי קרה משהו למידע. צריך לדאוג שהוא יהיה שלם ובאמת מתעד את כל מה שקרה. אנחנו לא מדברים כרגע על מנגנונים טכנולוגיים שעוזרים לעשות את זה, אבל זה כמובן מאפיין מאוד חזק. כי זה לא כמו להוציא דוח ניהולי שבמקרה לא שלף נכון איזו עסקה. כאן אתה מדבר על החיים של לקוחות ספציפיים, לא יעלה על הדעת שחלק מהתנועות בחשבון לקוח, זה השפעה קטסטרופלית, תהיה איתן איזושהי בעיה. אז התשובה הנכונה היא, היי, hey, הכל נכון, ואנחנו נעבור על ההסברים גם בכתובים, כדי שאתם תעדכנו אותי איפה אני. דמן, יכול לטייב אותם. אז א' אומר, תיעוד מעקב ובקרה, טוב, זה נכון לפי ההגדרה, אתה רוצה לתעד, לבקר, לעקוב, לבדוק שהכל בסדר. אם צריך להרחיב, תגידו, מזעור טעויות. אמרתי, אם אני רוצה שמערכת שמתעדת נתונים תמלא את תפקידה, מן הסתם אני רוצה שהיא תכלול כלים שיקטינו את הסיכוי להזנת מידע שגויה או לקליטת נתונים משובשת. ג', שמירה על מהימנות המידע. אני רוצה שהמידע יהיה אמין, אני רוצה שהוא יהיה תקין, אני רוצה שהוא יהיה מעודכן. וד' זה שלמות המידע. אני רוצה תיעוד מלא של כל התנועות, העסקאות והאירועים, ואפילו שמירה על המידע, אם יחולו לנו כשלים. ניס לי דן, ניס לי דן. עכשיו, עוד שאלה אחת, ואז אני אראה לכם את סילה, נעורר אתכם, אה? סילה. אתם אוהבים את סילה? ג'ימי, תארגן לי את סילה. Okay. שאלה מספר שלוש אחרונה, ואז נראה לכם טכניקות. על מנת שמערכת TPS תפעל באופן ראוי, מה אתם באמת רוצים, אחיי ואחיותיי? האם אתם רוצים שהיא תהיה יצירתית וחדשנית? האם אתם רוצים שהיא תאפשר קליטה מהירה ויעילה של נתוני העסקאות? ברור שאתה רוצה שהיא תקלוט נתוני עסקאות, זה מה שאת עושה כפרה, you have one job. את אמורה לקלוט נתוני עסקאות, לשם כך נולדת. זה כמו שג'ימי נולד כדי לשלוף לי נתונים בזמן אמת. ג'ימי, אנחנו מצאנו את הייעוד. <laughs> האם המטרה היא ליצור מוצרים ושירותים חדשים? נראה לך באמת שאתה הולך לקופה בסופר ואתה אומר לה, תרגני כן, לי איזה מכונית אוטונומית. לא. והאם <ש> להתבסס <ש> תמיד על כלי הבינה המלאכותית? טוב, נלמד באמשר קצת על בינה מלאכותית, אבל בואו, תפסיקו לתקוע אותה בכל מקום שזה לא שייך, בסדר? תפסיקו, תודה. תודה. כל אחד אומר AI כאילו זה, זה שיר לטיני דספוסיטו. עכשיו, בואו ליתר השאלות שכללתי פה, שגם יעזור לכם טיפה לתרגל אם אתם רוצים, לפני שאתם עוברים למערכת וגם כדי לראות מה הבנתם או לא הבנתם מהקשקושים שלי, אפשר גם תמיד לשאול אותי בכל שלב אם יש שאלות מקצועיות לגבי התכנים באתר ובכלל, אני מזכיר לכם את פרטיי שמופיעים במחברת, לא צריך להמתין שבועיים עד שאתם באים אליי בזעם, בסדר? אל תתבשלו, תמיד סטודנטים מתבשלים שבועיים, באים אחרי שבועיים, מה זה? למה להתבשל עם זה? נכון, ג'ימי? עושים זה כמו שים זה שייקה, מה עם הפודקאסט, אחי? אה, תכופים. לא, האם במקרה יש לך איזה קרייסיס, הבוחן לא מסתדר לך, משהו וזה. אבל בגדול, היה לי כבר פדיחות עם אנשים שפנו אליי בוואטסאפ, או שאני לא עונה כי אני עייף, או שאני מסתכל וי כחול ושוכח אחר כך, או שאני עונה לא לעניין. כי אני חושב שאתה אקזיט והרעייה שלי מבולבלת, או שפעם אחת קרה הכי מפחיד, סטודנט שואל אותי אחרי שיצאתי ממרתון הכנה לבחינה, שעה אחרי סטודנט שואל, תגיד, פספסתי אותך, המבחן אין איזה חומר עזר. עכשיו, היה לי ברור בראש, אוטומטי, שהוא שואל על המבחן של המרתון עכשיו, הגיוני, הקרבה בזמנים. ואז אמרתי לו, חומר פתוח, מסתבר שהוא נבחן אחרי יומיים, בקורס אחר, חומר סגור. עכשיו, אם פונים, אם פונים דרך המערכת, זה לא קורה, או דרך האפליקציה, מה לעשות, אבל בסדר. אני לא רוצה שתחשבו שאם יש משהו אישי או זה, אז אני נותן גם את הטלפון, אבל תמעטו להשתמש. אלא אם כן, תמונות של אפל אפשר לשלוח לי בוואטסאפ, אפשר. תמונות של אפל, בלי שאלה מקצועית לידן. אוקיי, חזרה לעניין, עכשיו אנחנו רוצים לדבר קצת בשלהי המפגש, בנחת רוח, על המנהלות. של סילה. אני יודע שכבר דיברתם על זה, אבל חלק אמרו שהם לא בטוחים והם רוצים לראות איך זה בקורס שלי, אז בואו נעשה את זה בנחת, נקדיש לזה איזה 15 דקות? יופי. אז בואו נעשה את זה. ג'ימי שלנו עזר לנו. סילה, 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 סילה. דקה אני משתף. אוקיי. Okay. קודם כל, לא מבין למה סגרו לי את הקורס חצופים, אבל אני קודם כל אראה לכם איך נכנסים לזה מפה. זה בטח ידרוש שם משתמש בסיסמה, ואנחנו נפנק אותו בכזה. המרתק, yeah. the exploration of מערכות מידע. אנחנו, אגב, אני אישית, אל, אל תתחברי לסגנון שלי, זה לא טוב, לא אקדם אותך בחיים, אבל אני אישית, מאוד אוהב לעבוד הפוך. אני תמיד אוהב להגיד, ברוכים הבאים לעולם המייבש פיצוצים של מערכות מידע, ואז להפתיע. אה? לא חשבתם על זה. למה מראש להגיד מרתק, ואם זה לא מרתק, אתה יודע, שמת לי ציפיות בשמיים, זה כמו שאומרים לי, יש לי מישהי בשבילך, שייקה, מדהימה, מדהימה. אתה בא הכי פצע אנושי, הדבר הזה. היית אומר לי, הדבר הזה הוא... זה הייתי, הייתי אומר, סבבה, בוא נסתכל בשביל האופי כאילו, אבל אתה מראש בונה לי, בונה לי, אני לא יכול עכשיו, זהו, אבוד, אבוד. עכשיו בוא נראה את ה... אנחנו ב-11.45, כניסה לאתר הקורס, תודה רבה. זה אתר הקורס, אני אגדיל אותו במבט סטודנט. אם אני לוחץ על אודות הקורס והולך פה ולמטה, אני מזהה את המעבר למערכת סיילרן. עכשיו, <אז> לא צריך סיסמה נוספת וכולי, אם אתה בתוך האתר זה אמור לעבוד לך פיקסוש, אתם מוזמנים להתנסות גייז, אם בא לכם. בתוך האתר מערכת סילה, אם לא, לא נורא לא חייבים. כשאני לוחץ על הקישור הזה, בתוך אודות, על קישור למערכת סילה, אז מופיעה לי שגיאה, כי אני מרצה ולא סטודנט צעיר נמרץ ויפה, אז אני אכנס לסילה בדרך אחרת, כאן. לא, <אז> לא צריך, יש לי את <אז> זה <אז> פה. עכשיו. אם הדבר היפה הזה, אם הדבר היפה הזה, נכנס פה לקורסים, לא, גם אצלכם לדעתי אמור להיות דיון רלוונטי, פה, אתם יכולים להיכנס לקורס הספציפי הנדון, וופה, מצוין. וכשאתם נכנסים אליו, אז יש לכם את המבוא, בלה בלה בלה, כיף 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 כיף, וכאן יש לכם את הפירוטים. הדבר הכי מרכזי הוא להבין, שאחרי שאתם עוברים על יחידת לימוד מסוימת, ותכף נראה, בסיומה יש בוחן, ואתם צריכים לענות עליו. עכשיו, לפני שאני ניגש ומראה לכם איך זה נראה מבפנים, חבר'ה, don't you worry. למה? כי אולי זה מרגיש לכם שעשרה בחנים זה המון, אבל מה שקורה זה שהבחנים הם מאוד קצרים, נשענים על חומר שהוא לא רב מדי, תכף תראו, אבל מעבר לזה, קבלו את הבוחן. כדי לעבור אותו, ג'ימי, אנחנו צריכים להשיב נכונה רק על ארבע שאלות מתוך שבע. לא צריך, אם קיבלת ארבע משבע, קיבלת מאה בבוחן, זו המשמעות. עכשיו תבואו ותגידו, כן. עכשיו תבואו ותגידו, למה ככה, שי? כי פשטות. המטרה היא לעודד. המטרה היא שבפרק הזמן של שבועיים בין מפגשים, תעשו גם עבודה לבד, ומי שעושה את זה, רוב הסיכויים שיתוגמל. עכשיו, גם אם טעיתי, קורה, נתת שאלות מבלבלות, שי, אני עשיתי רק שלוש נכונות. יש לי עוד שני ניסיונות, שלושה ניסיונות בסך הכל, לענות על הבוחן הזה. אז ארבע משבע ושלושה ניסיונות לכל בוחן. This is crazy, man. Yeah. אם אתה רוצה לחיות על הקצה, תטעה בכוונה בשניים הראשונים ותחיה על הקצה בניסיון האחרון. אחרי שלושה ניסיונות, הבוחן יינעל. עכשיו, הבחנים הרלוונטיים יישארו פתוחים יום לפני השיעור הבא. כלומר, עוד שבועיים יש שיעור, יום לפני זה כבר נסגר. המלצה חמה, לא רק לא לחכות לרגע האחרון, תקדימו. קחו את השיעור הזה, תתפרו אותו, שבוע הבא תעשו מסיבה עם חברים, תצאו. תחיו, תנשמו, תרקדו. עכשיו, <תקיד> את צריכה לראות את הסרטונים, אבל הם קצרים, זה שתי דקות, שלוש דקות, לא שעה וחצי. בואי תראה איך זה נראה. יחידת לימוד אחת ושתיים, בעצם, במהלך השבוע הבא, ואפשר כבר מעכשיו, אבל במהלך השבוע הבא, אתם צריכים לעבור על יחידות אחת ושתיים, ובסוף כל יחידה יש בוחן קצר. בואו ניכנס ליחידות ונראה את המבנה שלהם. התחיל את הקורס. זה, זה כל פעם לעבוד? כן. אז הנה, נכנסתי לאתר, זה קצת קטן, אבל בואו נגדיל, הופה. כן, זה אני. זה אני. זה, זה. כן. הם כמובן ייפו אותי קצת, אבל זה. כן. נכנסתי דרך הקישור שמופיע בפרס, תחת אודות, מעבר למערכת סילה, אוקיי, כן? פה, אני נמצא פה, כאן יש לי מצד ימין, אין לך את חלונית הניווט פה? אז תגידי לי שאני גם אתן להם את המידע? צריך ללחוץ על התחל קורס לפני שרואים את זה, בסדר, תודה. התחל קורס ואז נכנסים למסך הזה, ואז אני רואה את הסרטון הראשון. הסרטון הראשון הוא סרטון של חמש דקות, ויש אחריו, ויש אחריו שתי שאלות. שתי השאלות שאחריו אינן בוחן, אחיי ואחיותיי, אלו שאלות לוידוא הבנה. האם אני הבנתי מה שהיה בסרטון, כן או לא? אם הבנתי, מצוין. אם לא, אני יכול לראות איפה טעיתי. חברים וידידות. קצת, אגב, אני קצת סחי בלטה בתוך הסרטונים האלה, כי לא הייתה לי ברירה. אמרו לי, זה צריך להיות רשמי, מה, התסריט, כל המרכז האקדמי, אם הייתי יכול, הייתי מדבר כמו כיף, הייתי מדבר כאילו ברגוע שם אני מודה, סרטונים קצת יותר משעממים בסגנון סרטוני אינפרומארשיאלס מסריחים, אבל זה רק איזה שתיים-שלוש דקות, ולחלק מהסטודנטים דווקא הסגנון המסריח עוזר להקשיב, כי זה פחות הפרעות קשב, וואטאבר. פה זה דקה שלושים ושבע אחי, אתה רואה? הלאה. פה איזה סרטון יש לי? מה האורך שלו? דקה ותשע <תקשיב> עשרה. <תקשיב> <תקשיב> המערכת עוקבת, כן. כאן יש לי סרטון של שלוש <תקשיב> דקות. בסדר? כן, רואים את הסרטון, ממשיכים. ואז אחרי שסיימתי, שלוש דקות, שתי דקות, זה בקטנה, נור. זה יותר קצר מהלומדות למניעת הטרדה מינית. יחידת לימוד מספר אחת... תעפש את זה שלוש פעמים, אני צריך לשמור את זה. יו, אחי. תעדכן אותי, תעדכנו אותי, אגב, אם יש תקלות, אנחנו נעביר את זה הלאה. כי אנחנו השתדלנו ממש לעשות בקרות, אבל אתם יודעים. ואז אתם רואים, ברגע שנכנסים, אחרי שעברתי הכל, נכנס לבוחן, אני יכול לעשות התחל. כתוב לי שיש שלוש ניסיונות, הכל טוב, בסדר? עכשיו, זה יחידה אחת, אחיי ואחיותיי. אחרי זה, ושוב, זה נראה הרבה, אבל זה לא. כי ראיתם כמה האורך של הסרטונים, נכון? שתי דקות, שלוש דקות, שתי דקות, שלוש דקות. צופים זה, יופי. וגם נתתי את הבסיס לזה כבר היום, זה לא שאתם באים מעלה בבאללה. עכשיו, יחידת לימוד שתיים, אותו רעיון בדיוק, בסדר? לוחץ עליה, יש לי כאן סרטון אחד מסכן, יש לי בוחן, סגרתי את הסיפור. אלה שני הדברים, אלה המשימות, מי שעושה את זה כמו שצריך, זכאי לקבל סוג של מגן לציון הסופי. כי אתם יודעים איך הציון מחושב? 20-80, איו ואלק. אז זה כיף. כי אם עשיתם את כל הבחנים, קיבלתם 100, אז זה יכול להעלות לכם קצת את הציון הסופי לפי המשקלים. ואם לא הגשתם אתם נקניקיות, זהו. עוד שאלות לגבי מנהלות או החומר וכולי? כן, חיל. בבקשה. השיעור הבא שלנו הוא רק עוד שבועיים. אז מתישהו במהלך השבוע הבא, כן. זה נפתח מה צריך להגיש את זה כן, זה כבר פתוח, את יכולה להיכנס להתחילה. בדיוק, תעיפי את זה כמה שיותר מהר. עד יום לפני זה ננהגתי. כן. אני רוצה להודות במידה רבה לצופים בבית, במידה משמעותית לנוכחים באולפן, שיהיה לכם המשך יום נעים, בסוף שבוע שקט, מטול בלאגן. שידי. בואו נתחיל. פירוסית.